כאישה, אני יודעת הכי טוב במה אני רוצה להשקיע. אבל לפעמים אני מתבלבלת מהסביבה, שאומרת לי כל הזמן מה לעשות. גם את מכירה את זה? כשהבת שלך מבינה יותר ממך באיפור? או כשהיא טוענת שעוגת ביסקוויטים כבר לא נחשבת היום? עוגת ביסקוויטים? זה מה שאת מכינה? איזה בושות! תלמדי להכין עוגות! כשהולכים לשבת אצל השכנה ורואים כמה היא משקיעה בקירות וכמה את לא, כשאמא שלך באמת דואגת לך רק כשאת לא כל כך אוהבת או מצליחה לבשל, תלמדי להכין לעצמך אוכל. וכשצריך לצאת לאירוע ואין לך מה ללבוש, אני צריכה סטייליסטית. וצריך להשקיע לא רק בבית ובעצמך, אלא גם בעסק או בעבודה. אולי לסגור את העסק ודי. וכשהילדים לא מקשיבים ולא עוזרים, אולי הבעיה היא בעצם בי? אוקיי, מה לעשות? במה להתמקד קודם? את לא צריכה ללמוד הכל. את פשוט יכולה לצפות וליישם מה שמתאים לך. בסטטוסים הנשיים הכי מלאי תוכן שיש. במעטפת של תוכן איכותי. ואם את אחת שאוהבת גם לזכות בהפתעות, בכל סטטוס מסתתרות מעטפות. תמצאי אותן ואת בפנים להגרלות שוות במיוחד.